כאן, ממש כאן, לפני קצת יותר מ-2,000 שנה, רצו לוחמיו של יהודה המכבי בסמטאות העיר ירושלים לעבר בית המקדש. בואו איתי. מה שהחל במרד קטן של מתתיהו ובניו בעיר מודיעין, הגיע למימדים שלא יאומנו. ניסים ונפלאות. בית המקדש המחולל החל להתנקות, ואור המנורה חזר להאיר את לב המקדש ואת לבבות ישראל. מאז עברו כאן הרומאים, הביזנטים, הממלוקים, הצלבנים, העותמנים, הבריטים, מי לא? והנה, אנחנו כאן. צועדים שוב בסמטאות העיר העתיקה של ירושלים, ממשיכים את צעדי החשמונאים מלפני 2,000 שנה. הצטרפו אלינו בחג החנוכה הקרוב להדלקה המסורתית והחגיגית ולסיורים המיוחדים בעקבות הסיפור שלנו ולאור החנוכיות הקסומות.